מה קורה צופים וצופות יקרים? כאן עידן מאתר ווידג'טי והאקסבוקס סיריאס איקס או הפלייסטיישן 5 הן שתי קונסולות מעולות, אבל יש משהו אחד שהן לא יכולות לעשות, וזה לשמור על האוכל שלי חם, או יותר נכון, לשמור על הכנפיים הכל כך אהובות של רשת המזון KFC חמות. עכשיו זה אפשרי, כי רשת המזון KFC הכריזה על קונסולת הגיימינג החדשה שלה, שכוללת תא לחימום מזון ובעיקר לחימום הכנפיים האהובות שלה. אז מה הולך פה? מה זה הקונסולה הזאת? האם היא באמת שווה משהו? האם מדובר במוצר אמיתי? האם מדובר בסתם פרסומת? כל הפרטים על הקונסולה החדשה של KFC שכוללת תא לחימום מזון. בואו נתחיל. רגע, לפני שממשיכים בסרטון, אתם כבר נרשמתם לערוץ? אם אתם אוהבים סרטוני טכנולוגיה ואתם רוצים לראות עוד סרטונים ממש כמו זה, אל תשכחו להירשם לערוץ. אתם גם מוזמנים ללחוץ על כפתור הפעמון על מנת שלא תפספסו שום סרטון חדש. בואו נמשיך בסרטון. למעשה זה התחיל כסוג של בדיחה. כאשר סוני הכריזה על כך שבקרוב היא הולכת להשיק את הפלייסטיישן 5, זה היה לפני משהו כמו חצי שנה, רשת המזון KFC פרסמה סוג של קונסולה עם תא לטיגון אוף. כלומר, האוף של KFC, הכנפיים של KFC. זה היה נראה כמו סוג של בדיחה. אבל כעת, KFC מודיעים, לא צחקנו, הקונסולה מוכנה. אז מה היא כוללת? היא כוללת קודם כל תא לחימום האוכל, לא לטיגון האוף של KFC, לא לטיגון הכנפיים של KFC, אלא לחימום הכנפיים של KFC. כלומר, המכשיר הזה כן יכול לשמור לכם על האוכל חם, אבל לא יכול לטגן לכם אותו. ומה שיותר מגניב על מערך החימום הזה, שהוא למעשה מאוד מאוד חכם. גם אם אתם יודעים וגם אם לא, כל הרכיבים במחשב שלנו פולטים הרבה מאוד חום. המעבד, כרטיס המסך וגם שאר הרכיבים צריכים עיוור וטכנולוגיות קירור מתקדמות. ואת הדבר הזה ב-KFC החליטו לנצל על מנת ליצור פטנט רשום שבאמת יש אותו ל-KFC, שלמעשה מנצל את החום הזה על מנת לחמם את האוכל, וגם ככה ממש מקרר את הרכיבים במחשב. אבל חוץ מהחימום אוכל שיש לנו בקונסולה הזאת, האם היא באמת מעניינת מישהו? אז מבחינת חומרה יש לנו כאן מחשב של מבוסס נוק 9 של אינטל, עם מעבד i9, שני קולנים SSD מהירים של טראבייט שיש לנו במחשב, כרטיס מסך של אסוס והבטחה בדף המוצר שהקונסולה הזאת יכולה להריץ 4K ב-240 FPS, שזה מטורף. אם באמת הקונסולה הזאת יכולה לעשות זאת, מדובר בקונסולה מאוד מאוד חזקה, אפילו יותר חזקה מהפלייסטיישן 5 או מהאקסבוקס סדרה X, שזה מאוד מאוד מרשים. עכשיו, האם מדובר בתא מסע פרסום של KFC או קונסולה אמיתית שהולכת להתחרות בסוני ובמייקרוסופט? אז אני לא חושב שזה רק משהו אחד. כן, מדובר במסע פרסומי, אבל הקונסולה הזאת לפי דעתי אמיתית, והיא כן הולכת לצאת לאור ולהתחיל עם אחר. אבל לפי דעתי זה הולך להיות במספר מוגבל. זה לא הולך להיות קונסולה שתתחרה בסוני ובמייקרוסופט, אלא קונסולה שתבחר במספר מוגבל של עתקים, על מנת שידברו על KFC לעוד כמה זמן. כלומר, סוג של קמפיין מעולה ל-KFC. שאת האמת, זה נשמע מעולה. מה אתם חושבים על הקונסולה של KFC? ואם גם אתם הייתם רוצים לשמור על האוכל שלכם חם, בזמן שאתם משחקים במשחק האהוב עליכם. אל תשכחו לספר לי על זה בתגובות למטה, וכמובן, אם נהניתם מהסרטון, אל תשכחו לסמן בלייק ולהירשם לערוץ. ואם אתם רשומים, אל תשכחו ללחוץ על כפתור הפעמון על מנת שלא תפספסו שום סרטון חדש. אתם גם מוזמנים לבקר באתר האינטרנט שלנו, widgety.co.il. ואנחנו נתראה בסרטון הבא.